בערך 7 מיליון אנשים ברחבי העולם מתים מהתקפי לב כל שנה, ומחלות לב וכלי דם שגורמות להתקפי לב ובעיות אחרות כמו שבץ, הן גורם המוות המוביל בעולם. אז מה גורם להתקף לב? כמו כל השרירים, הלב זקוק לחמצן, ובמהלך התקף לב הוא לא מקבל מספיק. משקעים שומניים או פלאק מתפתחים בקירות העורקים הלבביים שלנו. אלה כלי הדם שמספקים דם מחומצן ללב. הפלאק הזה גדל עם הגיל, ולפעמים נעשה גושי, קשיח או מודלק. לבסוף, הפלאק יכול להפוך לחסימות. אם אחד הפלאקים מתבקע או נסדק, קריש דם ייווצר סביבו תוך דקות, ועורק חסום חלקית יכול להפוך לחסום לגמרי. זרימת הדם נחסמת לשריר הלב, והתאים הרעבים לחמצן מתחילים למות תוך מספר דקות. זה נקרא אוטם שריר הלב, או התקף לב. ללא טיפול, המצב יכול להידרדר במהירות. השריר הפגוע אולי לא יצליח לשאוב דם היטב, והקצב שלו אולי יצא מסנכרון. במקרה הגרוע ביותר, התקף לב יכול לגרום למוות פתאומי. ואיך תדעו שלמישהו יש התקף לב? התסמין הנפוץ ביותר הוא כאבים בחזה, שנגרמים בגלל שריר הלב הרעב לחמצן. חולים מתארים זאת כתחושת לחץ חזקה שמתהדקת בחזה. הכאב יכול להקרין לזרוע שמאל, ללסת, לגב או לבטן. אבל זה לא תמיד פתאומי או דרמטי כמו בסרטים. יש אנשים שחשים בחילה או קוצר נשימה. התסמינים יכולים להיות פחות בולטים בנשים ובקשישים. עבורם, חולשה ועייפות אולי יהיו הסימנים העיקריים. ולמרבה הפלא, אצל הרבה אנשים, בעיקר אלה עם סוכרת, שמשפיעה על העצבים שמובילים כאב, התקף לב יכול להיות שקט. אם אתם חושדים שמישהו עובר התקף לב, הדבר הכי חשוב הוא להגיב במהירות. אם יש לכם גישה לשירותי חירום רפואיים, התקשרו אליהם. הם הדרך הכי מהירה להגיע לבית החולים. לקיחת אספירין שמדלל את הדם וניטרוגליצרין שפותח את העורק יכולים למנוע מהתקף הלב להחמיר. בחדר המיון, הרופאים יכולים לאבחן התקף לב. הם בדרך כלל משתמשים באלקטרוקרדיוגרמה כדי למדוד את הפעילות החשמלית של הלב, ובבדיקת דם כדי להעריך פגיעה בשריר הלב. החולה נלקח אז לחדר צנתור מתקדם. שם הבדיקות מתבצעות כדי לאתר את החסימות. קרדיולוגים יכולים לפתוח את העורק החסום על ידי ניפוח בלון בתהליך שנקרא אנגיופלסטיה. לעתים קרובות הם גם מחדירים סטנט ממתכת או פולימר שיחזיק את העורק פתוח. ייתכן שחסימות יותר מקיפות יצריכו ניתוח מעקפים. בעזרת וריד או עורק מחלק אחר בגוף, מנתחי לב יכולים לנתב מחדש את זרימת הדם סביב החסימה. ההליכים האלה מחזירים את הזרימה לשריר הלב ומשקמים את פעילות הלב. טיפולים בהתקפי לב מתקדמים, אבל מניעה היא חיונית. גורמים גנטיים וסגנון חיים משפיעים על הסיכון שלכם. והחדשות הטובות הן שאתם יכולים לשנות את סגנון החיים שלכם. פעילות גופנית, תזונה בריאה וירידה במשקל מפחיתים את הסיכון להתקף לב, בין אם עברתם כבר התקף או לא. רופאים ממליצים להתאמן מספר פעמים בשבוע, גם בפעילות אירובית וגם באימוני כוח. תזונה בריאה ללב מופחתת סוכר ושומנים רבועים, הקשורים למחלות לב. אז מה כדאי שתאכלו? הרבה סיבים מירקות, עוף ודגים במקום בשר אדום, דגנים מלאים, ואגוזים כמו אגוזי מלך ושקדים, כולם יכולים להיות מועילים. תזונה טובה ופעילות גופנית יכולות גם לשמור על המשקל בטווח הבריא, מה שגם יוריד את הסיכון להתקפי לב. וכמובן, תרופות יכולות לעזור גם למנוע התקפי לב. לדוגמה, לעתים קרובות רופאים רושמים מינון נמוך של אספירין, בעיקר לחולים שכבר עברו התקף לב, ולאלה שידוע שנמצאים בסיכון גבוה. תרופות שעוזרות לנהל את גורמי הסיכון, כמו לחץ דם גבוה, כולסטרול וסוכרת, גם יורידו את הסיכון להתקפי לב. התקפי לב הם אולי נפוצים, אבל הם לא בלתי נמנעים. תזונה בריאה, הימנעות משימוש בטבק, שמירה על כושר, והרבה שינה וצחוק יעזרו מאוד להבטיח שהשריר החשוב בגופכם ימשיך לפעום. אם למדתם משהו מהסרטון, שתפו אותו עם מישהו. הסקרנות מדבקת.